יש שידור ויש שיעור ויש שיגור. בעזרת השם, אני מקווה ששומעים אותי, מקווה, לא פרסמתי, העליתי את זה ככה באופן ספונטני. לא קראתי אפילו שם לשיעור, זה פשוט, אני עושה ניסיון לראות שאפשר לשדר מהמקום שאני נמצא בו. אז אם יש מישהו בבית, מוזמנים להצטרף. בשלב זה הפיסטוק עושה את מה שעושה, אבל אני אדבר וזה... אפשר יהיה להקליט את זה, להשאיר את זה גם למחר ולאחרי מחר. אני משדר בשני המקומות, גם פתחתי דרך הטלפון, גם את מפתח הגאולה. לא הודעתי בקבוצות, אבל הם ייקחו את השידור הזה, בעזרת השם. נחכה שיעלה הצופה הראשון והצופה והצופית. כתוב ביחזקאל, צופה נדתיך עלמי. התפקיד שלנו בשליחות הזאת היא בעצם להיות צופה שהולך לפני המחנה. מה זה אומר צופה לפני המחנה? זה כתוב ביחזקאל, אומר לך, תשמע, צופה נדתיך עלמי. מה זה אומר? זה אומר, יש תמיד, כשעם ישראל הוא מקום שהוא... נמצא באזור מגודר או באזור מוקף חומה, אפילו שהוא מוקף חומה, שמים צופה. צופה זה אחד שבעצם רואה מה מתקרב, מה עומד לבוא, צופה עתידו, צופה את העתיד לפי מה שהוא רואה במקום שהוא נמצא, ואז הוא מעביר אותו הלאה לאנשים שנמצאים במחנה השמירה, ואז הם יודעים מה הולך לבוא. עכשיו, העניין הזה של הצופה הזה, שיחזקאל אומר הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, אומר לו ככה, תראה, אני לא מבקש ממך שתביא לי תוצאות. אתה יש לך חובה להזהיר, זאת אומרת, ירצו, ישמעו, לא ירצו, לא ישמעו. וזה בדיוק מה שקורה היום. הרבה שואלים אותי, חיים, למה אתה ממשיך לפרסם? אתה רואה כולם כבשים, כולם בדום שתיקה, אף אחד לא מעניין אותו מה קורה, מה לא קורה. אז אתם רואים, גם אתה מבקש מאנשים לתרום, אתה אומר לאנשים, בואו תתנדבו, בואו תעשו, להציל את עצמכם לפחות. אולי מתוך 1,000 כמה בודדים או בודדות. וזה אצל כל אחד אחר היה מביא תסכול, אבל מכיוון שאנחנו קיבלנו את התשובה בספר יחזקאל, כתוב ככה, אתה תזהיר אותה ממני, כך אומר הבורא ליחזקאל, צופן את עתיך עלמי. אתה יש לך חובה להזהיר אותה ממני. אין לך חובה להציל אותה, יש לך חובה להזהיר אותה. החובת ההזהרה היא נמצאת בתוך העניין שאתה בא באפשרויות שיש לך היום, אתה משדר, אתה מפיץ, אתה משלם כסף שיעלו אותך ביוטיוב, שיפרסמו, שיקדמו. אתה אומר, תשמע, אני לא יודע לכמה אני אגיע, אבל זה היכולות שאני מסוגל לתת, וזה הדברים שאני מנסה להוציא. אז הוא אומר לך ככה, תדע, אתה, כשאתה צופה, צופן תתיך העלמי, כשאתה מזהיר אותם, אז אתה מילית את חובתך, אין לך חובה להצילם. אז מה, איזה חובה יש? לא אומר לך, תראה, אתה הזהרת אותם. מפה הכדור עובר אליהם. זאת אומרת שאם עכשיו הבן אדם הזה, הזהרת אותו ולא שמע לך, או התעלם מהזהרות שלך, מה לך, אמרו לו, בוא תתרום, בוא תעזור, בוא תציל את החיים של עצמך, הוא... כתוב ככה, הוא בחטאו יומת, ואתה את נפשך הצלת. אתה צופה, את נפשך הצלת. זאת אומרת, אם אני הזהרתי מישהו, והוא לא רצה להינצל, אז זה בעיה שלו, לא שלי. אני להפך, עכשיו אומר, אתה את נפשך, אני את נפשי הצלתי, כי הוא לא רוצה לשמוע מה אני יכול לעשות. אני בא לבורא עולם, בא למקומות הקדושים, ואומר, אבא שבשמיים, אני... עושה ככל שביכולתי, וכמה שאני עושה יותר, ככה הממסד נלחם ביותר, מגביל אותי, אתה עיניך הרואות, עיניך הצופות, אתה יודע בדיוק מה שקורה.
ולי אין אפשרות יותר ממה שאני עושה. זאת אומרת, כל מה שאני עושה, הוא בא בשביל להציל ולהזהיר. אבל מה אתה עושה כשאנשים לא רוצים לשמוע? אז אמרנו, מבחינה רוחנית, אתה את נפשך הצלת, והוא בחטאו יומת, זאת אומרת, אתה לא נדרש פה להציל אותו, אתה רק נדרש להזהיר אותו. אבל אם אתה ידעת ולא הזהרת אותו, אני אדרוש את דמו ממך. זאת אומרת, יש פה שני דברים. זאת אומרת, אם אתה יודע משהו, אתה לא מזהיר ולא מציל, אז אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני אדרוש את דמו ממך. אז לכן, גם אלה שפה ומקשיבים, צריכים להבין שהדברים האלה שנעשים, הם נעשים קודם כל לשם המצווה. בצד הרוחני, יש לנו היום תקופה שאנשים לא רוצים לראות, לא רוצים להבין, לא רוצים לשמוע, לא רוצים על מצב שלא רוצים, כי גם הם מקשיבים ושומעים, הם לא עושים עם זה כלום. איך אני יודע שהם לא עושים עם זה כלום? הפועל יוצא של ההתעסקות. הרי אם אתה עכשיו אומרים לך, תשמע, יש שריפה מאחורי הדלת שלך, אז אתה אומר, בוא נביא לך באש. אתה אומר, בוא נעשה איזו פעולה יוצרת בשביל לחבות את האש, יש שריפה. פה, באלם הזה, באנשים, באלמות הזה, שאנשים נמצאים, תגיד להם, יש שריפה, תגיד להם, יש נמרים ואריות מאחורי הדלת. לא מוכנים לשמוע. כישוף מושלם, אפתיה מטורפת, והם ממשיכים להתעסק ביום-יום, אחד מהאלמנטים האלה שהצליחו לחשף עולם שלם זה בזה שלקחו להם וגנבו להם את הדעת. יבואו אנשים, יקשיבו לך, ישמעו, יראו, אפילו יפיצו, אבל הם לא עושים כלום. אז אומרים, הרי כל העולם הזה, כותב הקדוש ברוך הוא בבראשית, אשר ברא אלוהים לעשות. כל הבריאה הזו נוצרה בשביל שבני אדם יעשו. עכשיו, זה לא משנה איזה מצב אתה נמצא. המצב שלנו היום זה שלב שבו כל העבדים, הרי אתה אומר מצרים, אז אתה ישר שאומר מצרים, עבדות במצרים, אתה חוזר אחורה לאיזה סיפור ילדים ששמעת, כי ככה לימדו אותך את יציאת מצרים. ואתה חושב שפעם היה 600 אלף איש, גברים ועוד נשים, שכולם יצאו בדרך של אותות ומופתים, וזה מה שסיפרו לך. אתה לא יורד לצופן העניין, אתה לא יורד לעומק העניין, אתה לא יורד לתוך תוכו של הסיפור. התורה לא ניתנה לעם ישראל שתעשה ככה מרחוק ותנשק, או תפתח אותו בשני וחמישי וביום שבת. זה ממש לא שם. כתוב, והגית בו יומם ולילה. זאת אומרת, הגיה זאת מחשבה. עכשיו, גוג זה מלחמת הגיה. אם המחשבות שלך או שלך נמצאים עכשיו במקום אחר, אתה נמצא עכשיו בכל מיני סרטונים ביוטיוב ובטיקטוק ובבעיות האישיות ובבנקים שלך ובעבודה שלך ובמשפחה שלך ובכל מה שאתה עושה, אתה לא רוצה לדעת מה קורה בדיוק מסביבך. ואז מה קורה? אם אתה רוצה להבין שהמצרים של אז, אם אמרת והגית במעלה למען, תרוויח את החיים שלך, כי אתה לא לומד תורה בשביל לעשות, להחתים ביומן את האיקס שעות שעשית. אתה צריך להבין בתוך מה אתה נמצא. זאת אומרת, אני אומר, זוכר ונקבה כאחד. עכשיו, מה זה אתה, איפה אתה נמצא, בתוך מה אתה נמצא? הרי אם אתה הבנת שבשנים האלה, בחמש-שש שנים האחרונות, כבר, כל מה שהכרת כבר לא קיים. היום פרסמו, ראיתי את זה דרך בחורה בשם כנרת, שהעליתי את זה לפה, שיש חייל מצטיין, גיבור ישראל, שהלך, ירה במחבלים, חבש פצועים, ועשה מה שעשה בשביל, במקום לקבל את אות הגבורה ויריעו לו ויעשו לו רחוב על שמו, הכניסו אותו לבית סוהר. עכשיו תקשיב, אם אתה שותק ואת שותקת, זהו, קלו כל הקיצים, כי גם כשיעשו לכם תהיה שתיקה. היו צריכים לבוא לבית המשפח זבל הזה ולהפוך שם את כל העולם. אני לא ידעתי את ה...
התאריך של הדיון הזה, אבל היה צריך לבוא, למרות שאני כחיים, יש בעיה, הם מחפשים אותי. אז הם רק מחפשים שאני אעשה פרובוקציה, אם יש להם מצלמות, אומרים לו, לך תעצרו אותו. אבל איפה האנשים? למה אתם לא מפוצצים את הרשת המחורבנת הזאת לפחות? איך זה יכול להיות? אבל עזבו רגע את המחאה. יש פה דבר אחר. יש פה דבר שאם אתה או את רוצה להבין רגע מה קרה פה בעצם. גיבור ישראל, חייל למופת, מצטיין, נאשם על ידי הפרקליטות הצבאית שהוא רוצח. את מי הוא רצח? חייל, הוא רצח מחבל, רוצח. עכשיו, זה בדיוק משפטי סדום, סדום ועמורה. עכשיו, החיילים המסכנים שנמצאים עכשיו, הם גם יקראו את זה, ואז הם יבינו שלא כדאי לראות במחבל, כי אז הם יהיו עצורים. עכשיו, אז איפה? אני לא מדבר פה על ההיגיון. היגיון כבר מזמן אין. אני רק שואל שאלה מאוד אישית, כאילו כל אחד ואחת שקוראת את הכתבה, או לוקחת, או לוקח, וקורא את זה ולא מזדעזע. עכשיו, ההזדעזעות שלך צריכה לבוא, להיות בתוך כל הסיפור הזה, שאתה צריך להחליט עם עצמך, בואו נעשה מעשה. אי אפשר יותר לשתוק. כיחיד אי אפשר לעשות מעשה. כרבים אפשר לעשות מעשה. המעשה שאתה או את יכולה לעשות הוא קודם כל להתחיל בפעולת מחאה. פעולת המחאה היא הולכת ואומרת, אני אלך לכתוב עכשיו, יש לכם לכל אחד מיילים, פקסים, יכולת צלצול לחברי כנסת, לחברי אמא שלהם, תציפו בכל מקום על השואה הנוראית הזאת שעוצרים, עוצרים חייל. תדעו לכם, דמו בידינו. דמו בידינו. החייל לא רצח. אתה יודע, הלוואי שהיה רוצח. החייל הזה הרג מחבל. והוא היום הכריזו עליו שהוא רוצח. הוא יושב על תיק רצח של מחבל נוח. זה לא הוא הסיפור. זה אנחנו הסיפור. אנחנו הסיפור מכיוון שאתה, הקדוש ברוך הוא בוחן אותך, הוא שם לך סיטואציה מול העיניים, ואומר לך, תשמע, בוא נראה איך אתה מתמודד עם זה. אם אתה עכשיו תכתוב פוסט, מה זה, זה אתה רציני? פוסט זה אותיות טופס בעברית. זה מה שהם רוצים ממך. זאת אומרת שהמחאה היחידה שלך תהיה כתיבת טופס או מילוי טופס שיגיע בסוף התהליך ל-30 איש, שכולם חברים שלך. הם יחסמו אותך, אם אתה תגיע לאלפים, אז ברור שיהיה פה כבר כאוס גדול והמדינה כולה תצוף. אם הלכו ועשו הפגנה על קוטג' של 10 אגורות, והם לא רואים, למשל היום, אנשים, מי שלקח משכנתה וכולם לקחו משכנתה, שה6.5% עלו מדד תשומות הבנייה. זאת אומרת, רוב המשכנתאות עומדות על 1,000,000 שקל בערך. זאת אומרת, 65,000 שקל עלה להם עכשיו על כלום, סתם, שרצו 6.5, הם חייבים לבנק 65,000 שקל על מדד תשומות הבנייה. עכשיו, על קוטג' הלכת ועשית מחאות, הצפת את כל הארץ, על פסק זמן שעולה דולר פחות או חצי דולר פחות, בארצות הברית הפכו פה מדינה. זאת אומרת, הטמטמת חוגרת, שובקת, דורסת, היא פשוט עוברת אצל כל האנשים, כי זה לא יכול להיות שאתה תקרא בעיתונות או תראה בטלוויזיות שלהם, או תשמע את האזעקות שלהם, ואתה לוקח את זה ואומר, רגע, איך אני עובר על זה לסדר היום? אתה יכול עכשיו לראות חייל שכל מה שהוא בעצם עשה, זה תפקיד שמוטל עליו. ועוד פעל כגיבור, והוא נעצר ונאסר ל1.5 שנה מאסר. עכשיו, זה לא שתבכה, זה לא שנבכה. יש לנו חובת עשייה. החוק של סדום
ותדעו לכם, אני אומר לכם עכשיו דבר, אמרנו, צופן את עתיך. כל המלחמה הזאת מבוימת, כל הכתב"מים זה שקר, הכל מופעי זיקוקים, כל הגיוס של החיילים, כל זה יוצר בסך הכל דבר אחד. הוא יוצר שכל תשומת הלב, כל הדעת שלך תהיה מונחת במלחמה, בכל יום נהרגים. זה שנהרגים זה מלחמה אחרת. אבל שלנו, כי בתוך כל השבוע הזה, השבועות האלה, השנים האלה, כולל החרטרונה, הם מעבירים חוקים שכל חוק שהם העבירו בראשיתו מבטל חוק יסוד. יש חוק שעליו יושבים כל החוקים, קוראים לו חוק האדם וחירותו. זאת אומרת, האדם יש לו חירות מבורא עולם. והחירות מבורא עולם, אף גוף לא יכול לקחת לך אותו, אלא אם אתה מסכים שיקחו לך את החירות שלך. החוק היסוד הזה אומר שאסור לך להחזיק כסף בכיס. איפה שמעתם דבר כזה? זה לא דיקטטורה. זאת הכנה לשליטה של כלבלב עם חגורה. אם לא הבנת, אתה צריך לראות מה שנעשה ברקע. אם יש מצב שצדיק אי למד נותן לך צו גיוס, הוא רוצה לגייס גם חרדים, כתוב בצו גיוס שאחת השאלות, האם אתה מוכן להחליף את מנחה לגברת? במקום גבר תהיה גברת. העניין של גברת זה המצאה קלומינטית שהיא בעצם באה לקחת את שחרור האישה ולהפוך אותה לשני גברים בבית. אז מה הם אומרים? לא תשמע, חלק מהאג'נדה הזאת של חיסול ורצח האוכלוסייה. כי דילול זה מילה יפה, כאילו מה זה דילול אוכלוסייה? ועוד דילול אוכלוסין. יושב לך אחד שהוא העוזר של שואבה, עם אח שמו, אסור להגיד אפילו את השם שלו. אחד שקוראים לו הררי, הוא אומר לך בריש גלי, למה צריך אנשים בעולם? בוא נחסל אותם. עכשיו תשמעו רגע, זה לא אומר את זה איזה ליצן חצר. אומר את זה מישהו שמייצג את אחד הראשים הגדולים שמחזיקים את כל המערך הכלכלי, את האום, שמום, בורג, ואת כל אלה הוא מייצג. עכשיו, אם אתה לא רוצה לראות, או את לא רוצה לשמוע ולא רוצה להבין שהמילים שלו זה הכרזת שואה של רצח בעברית, אז מה אתה עושה עם המידע הזה? מה אתה או את עושים עם המידע? אני אומר לכל אלה שנמצאים פה בשידור עכשיו, כיוון שלא פרסמתי בשום מקום, העליתי את זה ככה, רק ראיתי את הכתבה שהעלתה כנרת שם, ואני אמרתי, תשמע, אם אנשים עד כדי כך מטורפים ולא הולכים לעשות כלום, צריך לה... אז אני פשוט הדלקתי את הפלאפון מהמקום שאני נמצא בו, ואני אמרתי, אני רוצה שאנשים יעשו מעשה. אז לכן אני העליתי את השידור. אז אתם יכולים לעשות שיתופים ולהעלות את זה אצלכם לסטורי. תדעו, כשכל אחד מעלה לסטורי, אז באותו רגע, והדברים הם חשובים שנאמרים פה, באותו רגע אתה חוסם את המחסומים, אתה פותח את המחסום של הפיסטוק, ואתה בעצם מצליח לפרוץ, להגיע ל-20 מי שמגבילו אותך. תדעו, הם מגבילים אותך לעשרות אנשים. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה אחרת, ואז הוא מפיץ את זה. עכשיו, כל אחד כזה שמפיץ, כל אחד שעוזר להפיץ, אתה בעצם מזכה את הרבים, הוא מזכה את הרבים, ובעצם דרך זה אתה מעלה את אחוזי הצפייה, ואתה נחשף לעוד אנשים שכדאי מאוד. אתם זוכרים שהתחלנו לפרסם על השטר של ה-200 שקל שהם רצו לבטל, קפצו על זה כולם, ובעצם הצליחו איכשהו לעצור את הגזרה המטומטמת הזאת שהם עשו. אני יודע שהם חוסמים, אני יודע, אני אומר להם מעיין, ברור שהם חוסמים, אבל יש דרך לעקוף את החסימות שלהם. תיכנסי קודם כל לקבוצות וואטסאפ, ותגידי דרך הקבוצות וואטסאפ שיש שידור ושיעלו, תשלחי את הקישור. דרך הוואטסאפ הם לא יכולים לחסום. או דרך היוטיוב, תגידו שהשידור הזה גם עולה ביוטיוב. עכשיו, אז בואו רגע נחזור רגע לעיקר שהדברים האלה שפה. לנו יש רק חובת ניסיון. ואנחנו בעזרת השם נעשה את מה שמוטל עלינו. זה הגיע למעיין, זה הגיע
לחיים, זה הגיע לכל אחד שזה הגיע. אתה צינור, אתה דרך. צינור זה לא רק המילה, צינור זה אותיות רצון. רצון, כשאתה רוצה, את רוצה, זה הרצון. הרצון, ואתה מעביר את זה, אותיות לצינור. והצינור זה אותיות נוצר. זאת אומרת, שלושת המילים האלה, באותן אותיות נותנים לך את התוצאה. אתה רוצה שייווצר כאן משהו? יש לך קודם כל, כי אין דבר העומד בפני הרצון. אם אנחנו רוצים שהדברים והמילים האלה יגיעו למיליארד איש, הם יגיעו, כי אין דבר העומד בפני הרצון, רק צריך לרצות אותו, והשאלה היא עד כמה את או אתה רוצה. עכשיו, וחלק מהעניין הזה של תן לאצבעות ללכת במקומך, שבעצם אנשים הולכים היום עם האצבעות לכל מקום, אז זה חלק מתוך העברת המוח לידיים. ולכן הדברים האלה הם הרי אתם יודעים פעם הייתה תן לאצבעות ללכת במקומך. אז היום כולם הולכים עם האצבעות. הם לא הולכים עם עם הפה שהוא המדבר, זאת אומרת אתה מדבר על דברים מאוד מוגבלים. שידור צהריים. בקיצור, זה שידור ספונטני, אומר למי שנכנס עכשיו, שהעליתי אותו בגלל אותו שראיתי את הכתבה הזאת. אמרתי, אם אנשים לא עושים עם זה כלום, אז זאת אומרת, אנשים ירדו לגמרי מהפסים. מה, מי שלא שמע, אז אני אומר עוד פעם, שהיום או אתמול אסרו גיבור ישראל שהלך והרג מחבלי נוח'בות. ומעידים על עכשיו, איפה כל אלה שהוא הציל? איך אלה לא קמו להפגין בתוך הבית משפח זבל? תדעו לכם שבית המשפט שקיים היום, אומרים הרי אני אספר לכם משהו שלא דיברתי עליו עד היום, כי לא רציתי להתייחס אליו בצורה מעמיקה. הלוואי שהוא יהיה נכון, כי אני לא לוקח את זה. אומרים שיש דבר כזה שדונלד טראמפ, הוא בעצם יילחם בקלומינצים. אני לא מאמין בזה, אבל אני רוצה להאמין בזה. זאת אומרת, מה זה אומר? עכשיו, דונלד טראמפ בצעיר, שדבר ראשון שהוא יעשה, לא כשעה, אלא כמצב בחירות, שהוא בעצם ישנה את כל מערכות המשפט באמריקה ובישראל. אם יצליח לעשות את זה, המשיח בדרך לכאן. למה? נסביר לכם למה. כל מערכת שהיום הם עוקפים את החוק בשביל לשלוט בך או באחר, הם עושים את זה דרך בית המשפט. בית המשפח זבת שהוא בכל שעריו, בכל גגיו, בכל כניסותיו, שם את הפירמידה של מצרים, שהיא שלטון של כישוף. ואם כל אלה שמשחקים שם, בתוך בתי המשפח, אסור להגיד לזה בית משפט. קודם כל, אם זה בית משפט, כי כתוב שלמה המלך אומר, כי במשפט שם הרשע. איפה שיש בתי משפט, יש שם רשעים. גמורים, הם לא... שאומרים שמור אותי מכל רע. רע זה ראשי תיבות של רופאים או חרדים. זאת אומרת, אתה רוצה להישמר מבתי משפט שלא תדע עליהם, לא תדעו מהם, אז תדעו לכם ששם מרכז הפשע והרשע ששולט פה בכל הארץ, וכל המלחמה וההרוגים המסכנים וכל הצרות שקורות, לפי פרקי אבות כתוב שמלחמה באה לעולם, יש לכל סיבה מסובבת הסיבה, והמלחמה שבאה לעולם היא באה בגלל עיוות הדין ועינוי הדין ולימוד תורה שלא כהלכה. ברגע שיש פה ישיבות שמלמדות או נותנות לגיטימציה למערכת משפט שכל כולה הרמת יד בתורת משה ותורת בורא עולם. למה? כי הרי יש תורת משה שהיא כולה, יש בה בתוך הפרקים שיש בתורה, אתה לא סתם מנשק את הספר, אתה צריך להבין מה כתוב בספר. כתוב אלו החוקים והמשפטים. זאת אומרת, אם אלו החוקים והמשפטים, אין אחרים. זאת אומרת, אתה עכשיו הולך לבית משפט ותובע בן אדם אחר, ויש לך אחד שעשה תעודת עורך דין, יש לו גם לפעמים כיפה. זאת אומרת, אתה, או אותו אחד, מרים יד בתורת ישראל ממש. זאת אומרת, מקצוע, כל אלה שהיום עורכי דין, אלו
נכנסים ישר למדור הכי חם בגיהנום. ולך תדע לאן הם מתגלגלים. זאת אומרת, אין עורכי דין טובים ואין שופטים טובים, הכל מכור כאן, תבינו, הכל מכור. עכשיו, אם אתה מבין ומבינה שמכרו אותך, אז אולי תתעורר. אולי תבין שאותה מכירה של עם שלם שמכרו אותו בשמחת תורה, הקדוש ברוך הוא מעורב בכל. הוא מעורב בכל. מי שרואה את התמונות ואת הסרטונים, אספתי כאלה המון, רק אין לי את היכולת הכלכלית להפוך את זה לסרט, כי אף אחד אחר לא רוצה לתרום. אז אני אומר, הייתי מראה לכם כמה השגחה פרטית, אלוקית, היו בתוך הנושא הזה של אותו יום שבו רקדו מול בודה, מול פסל של עבודה זרה, והרבה מהאנשים שם הם דתיים. הם רקדו במסיבה הזאת כשבאים מרקע דתי, והם כנראה הלכו ועשו את זה מתוך איזשהו התרסה נגד בורא עולם. זה לא פשוט. ולא סתם המלחמה הזאת נמשכת וגובה את כל מה שהיא גובה. כי גם פה, בתוך העניין של חיילים, או חיילים נפטרים, הרי אם היו הולכים לפי חוק תורת ישראל, חוק תורת ישראל אומר, יש חוק בתורה פדיון שבויים. החוק שהבסיס שלו אומר, מה המחיר שאתה הולך בשביל לשלם לפדות את השבוי. המחיר של פדיון שבויים, יש לו הדרגה, עד חסימה, שאתה יכול לשלם. זאת אומרת, לא יכול להיות שאתה תהרוג 2,000 חיילים ותפצע 30,000 בשביל לחלץ 200. אין מצב כזה בתורה. אין מצב כזה. אתה לא יכול לעשות את זה. מה עם אלה שבלי ידיים, בלי רגליים? והחטופים שפה, אנחנו מתפללים מכל ליבנו, נשמתנו, זועקים לבורא עולם שיחלץ אותם. אבל לא במחיר של חיילים. לא במחיר שאתה יכול, אתה מבינים מה הולך פה? 30,000. 30,000 שכבר מיטב הצבא, שזה 25% מהצבא הלוחם הבכיר, שהם נטרלו אותם, כי תבינו, עכשיו שימו לב, תסתכלו טוב טוב על התמונות של אלה שמתים, כולם עם פאות, כולם מניחי תפילין, כולם אנשים דתיים, ועוד אנשים שהוכשרו, הצבא מכשיר שנים, כי למה רוצים לבטל לך? כי רוצים להכניס פה את הכוח הזר, שלא יהיה פה לוחמים, אז הם פשוט הורגים אותם בשיטתיות. הריגה שלהם היא לא רק זה שהוא מונצח פה באיזה תמונה על פירמידה. הרצח שלהם זה גם כשהוא בלי יד, הוא בלי רגל, או בלי חצי ראש, או בלי האיברים האישיים, הפנימיים שלו. זאת אומרת, זה שיקום של שנים. אז על מה אנחנו מדברים פה? אבל אנשים לא רוצים לראות מסך ממוסכים. זאת אומרת, זה שאני ואתם יודעים, נגיד קבוצה קטנה, השאלה מה אתה עושה עם זה? מה אתה עושה עם זה? לבוא ולכתוב פוסט, פוסט אמרנו, טופס. אתה ממלא טופס? זה בדיוק מה שהם מצפים ממך, שתבינו למה. הם הרי, מה שנקרא תוכנת הכישוף הבינארית, זו תוכנה שיודעת לחזות מראש מצבים. זאת אומרת, זה, תדמיינו, הכישוף שם עובד מצד השטן, של מיליונים של מוחות, הרי זה ככה זה עובד, הרי יש שם מיליונים של מעבדים, שכל מעבד מחשבים מדמה, יכולת חשיבה של אדם, ושמו כביכול מאות אלפים או מיליוני מעבדים כאלה, זאת אומרת שזה בעצם מיליוני מוחות. אם אתה עכשיו שואל אותו כל שאלה, הוא עונה לך תשובה, והתשובה שלו קרובה למציאות, והם מתבססים על זה, הם מתכננים שנים, להם יש את התוכנה הבינארית הזאת כבר שנים רבות, ואז הם כבר שנים רבות הם בעצם, מה זה? טוב, אני תכף אסביר, אני תכף אסביר מה שהיא אומרת על ה... אז הדבר מבחינת כל הידיעה הזאת, וכל הידיעה הזאת היא שלהם, איך הם מתכננים את הצעדים, אז מה הם עשו?
הם שמו בתוכנה הבינארית הזאת, שואלים אותה שאלות, תגידו, איך אנחנו נתגבר על אלה, נגיד כמוני, כמוכם, שאתם, אנחנו רואים את האמת? אז הם אומרים, אז הוא עונה להם מה תעשו להם. הוא אומר להם, תראו, אם תהרגו אותם, אז זאת אומרת, כולם יקומו עליכם, ידעו שזה אמת, ואתם הורגים אותם בגלל זה, אז קודם כל, תורידו אותם אחד אחד, תפרידו אותם, זה נקרא הפרד ומשול, תפרידו ביניהם. אחר כך, הוא אומר, תשמע, תנו להם, באתרי הרשתות החברתיות, זכות להתבטא. הזכות הזאת להתבטא, זה יכול להיות שידור חי, זה יכול להיות פוסטים, זה יכול להיות כתבות שאתה מעלה, אבל תגבילו את זה ל-100 איש, ל-50 איש. עכשיו, כל אדם שעכשיו רואה את השואה שהוא עובר וחווה אותה, הוא ישר רוצה להוציא את מר ליבו. אז איך הוא עושה את זה? בדיוק לפי התוכנית שלהם. הוא הולך, אז הוא יכול, הרי כמה שכים, כמה אנשים אתה יכול לדבר? נגיד, יש לך שלושה שכנים, שתיים לא מאמינים לך, יכול להיות ששלושתם לא מאמינים. דבר עם אחיך, לא בטוח שהוא מאמין לך. דבר עם ההורים שלך, יגידו שהשתגעת. דבר עם הילדים שלך, יקצו אותך מחמת מיעוס. זאת אומרת, מי שעבר את החרטרונה, יודע גם היום, אתה מדבר איתם, שהורגים פה חיילים, לא, לא, מה פתאום? זה הרצי הורג אותם? מה פתאום הרצי? זה הביוב הורג אותם? מה פתאום הביוב? אתה השתגעת. זה החיזבאללה וכל החמאס וכל אלה. הם לא רוצים לראות את המציאות, אז מה הם עשו? נתנו לך לבטות את עצמך ואת התסכול שלך ואת המידע ואת הידע שלך, להכניס אותו לטופס. ואז הוא מגביל אותך 100 איש, 30 איש. אתה מבין שביטאת את המחאה שלך, או את, בזה שהעלית את הכתבה, או בזה ש... זה, אני תכף, אני רוצה להודות לבלה ולכל מי שפה שואל את השאלות, שאתה אומר ככה, תראו. תבינו, זה שאלות שאולי תמימות ונאיביות, אבל כדאי מאוד שנחדד אותן. למה? כי הקדוש ברוך הוא, אין בלבדו בעולם שום דבר. אין. אם את חושבת שיש רשות אחרת, שאתה אומר לקדוש ברוך הוא, תן לא להילחם את המלחמה, אז זה טעות עצומה, וזה גם סוג של חוסר הבנה. למה? אני אסביר לכם למה. כי כשאתה או את, יש לך אמונה, עכשיו, אתה חווה את מה שאתה חווה היום. הקדוש ברוך הוא שם את כולנו בעמדת ניסיון. כתוב שעשרה ניסיונות נעשו לאברהם, אבינו של אברהם. ועשרה ניסיונות עשו עם ישראל לבורא עולם. ועשרה ניסיונות עשה בורא עולם לדור המדבר. וכולם נכשלו. עכשיו, צריכים להבין למה. העניין הזה של ההבנה, אתה, יש לך את התורה כסמל למה שצריך לעשות. אתה עכשיו יש לך מלחמה בעשיו. יעקב, אבינו, יש קטע בתורה עצמה, שבו מראים לך שעשיו, שהוא השטן, מי שלא יודע, הוא עם 400 איש אימו, באים לחסל, חס וחלילה, את יעקב, זה ממשיך עד היום. עכשיו, מה קורה? מה קורה ליעקב? שהוא עכשיו נמצא ומבין, יש לו הבטחה אלוקית שהקדוש ברוך הוא, אני אהיה עמך בכל אשר תלך, אני אשמור עליך. אבל הוא לא סומך על הנס, ויעקב אבינו עושה שלושה דברים במלחמה עם עשיו. אחד, הוא אומר, בוא אני אנסה לתת לו מנחה, להביא לו מתנה, אני ארצה אותו, ובצד השני אני גם אתפלל. מה שאת אומרת, תן לקדוש ברוך הוא לעשות. אסור. הדבר שני, אומר, אני מחלק את המחנה שלי לשניים. אם יבוא למחנה ואחד ויקעו, יישאר המחנה השני. הדבר השלישי, הוא מכין את עצמו למלחמה. זאת אומרת, אם יעקב בחיר האבות רגל שלישית, רביעית במרכבה,
שהוא בעצם חלק מאתה, נקרא ישראל על שמו. ואתה מבין שהוא נותן לך, אומרים, מעשה אבות זה הסימן לבנים. זאת אומרת, מה שעשה יעקב זה רק לעכשיו שאנחנו נדע מה אנחנו צריכים לעשות. אם יש לך עכשיו מלחמה, מה זאת אומרת תיתן את הכל לקדוש ברוך הוא שהוא ינהל את זה? מאיזה מקום זה בא? הרי הוא העמיד אותך בסיטואציות הקשות האלה בשביל שאת או אתה תדעו, הוא רוצה לראות איך אתם מתפקדים. מה אתם רוצים? עולם של רובוטים? מה אתם רוצים? אני רוצה להבין. מה אתה חושב? אתה לא תדבר איתו? תשמע, יש לי בעיה פה עם חיזבאללה, החליט לחסל לי פה זה, לך תפל בהם. זה לא שם. אתה בכלל לא מבין, אנשים בכלל לא מבינים שהאויב שלהם זה בכלל לא חיזבאללה. האויב שלך זה תוצאה של המעשים שנעשים על ידי האחים שלנו. על ידי אנשים שלא רוצים להבין שאסור לנו לחיות ככה. אלו החוקים והמשפטים. אתה לא חי לפי החוקים והמשפטים. אין לך בעיה עם חיזבאללה, בשנייה הקדוש ברוך הוא יכול להוציא לך. יש לך בעיה אחת גדולה עם בורא עולם, והוא זה שמנסה אותך לראות אם אתה או את עובדת אותו. ומה שאנחנו מציגים פה, בתוך מה שקיים, אתה רואה איך אתה או את חייבים להתמודד עם זה. לא להשאיר את זה. את רוצה לתת מתנה למי שהורג אותך? מה את רוצה לעשות? אם אתם מבינים שמה שהיה בשמחת תורה או מה שהיה בחיסולים זה ממש לא מחדל. מחדל זה אותיות מוח דל, מוח שאין לו שכל. זה גם לא כישלון, זה גם לא הפסד, זה גם לא שלומיאליות. מי שחושב או אומר לרגע קט או לשנייה במחשבה שעוברת לו שככה, שזה מישהו פה טעה, יש לנו הוכחות ברורות. זה לא אוסף של מרגלים איראנים שפתאום גילו בגן שעשועים עם מצלמה. זה דפקטיבי לחשוב ככה. מי שבגד בך, יותר נכון הוא כבר לא בגד בך כי הוא בעצם אף פעם לא היה איתך. מי שמכר אותנו בגלוי, זה בדיוק כמו אותו משקל, שמכר אותך בשמחת תורה, והיום הוא גם לוקח את החייל שהרג מחבל ועוצר אותו למאסר. אם פושעים כפושע כרוצח. זאת אומרת, אם את או אתה לא מבינים עדיין שמשהו כאן התהפך, וזה, הוא פשוט אומר לך את זה לאט לאט, שירד לך בתודעה. הוא אומר לך ככה, אומר לך, תראה, מערכת המשפט עכשיו היא שייכת לכלומיניקקים. היא כבר לא שייכת לעם ישראל. היא אף פעם לא הייתה שייכת, אבל היא הייתה נראית כלפי חוץ. היום הכל לאור היום. היום הכל, המשחק השתנה. אבל אנשים רוצים להישאר בנאיביות. אם אתה לא מבין שלקחו היום חייל ושמו אותו מול כיתת יורים מבחינתי, שהוא הרג מחבל, שזה בדיוק מה שהוא צריך לעשות, אז אתה לא הבנת כלום. אתה הבנת שהשופטים והפרקליטים והיועצים משפטיים הם נגדך, ואתה או את הבא בתור. מי בתור הזה ומי בתור הבא. ראיתם את הבלונים שעלו לנו פה? אז הדבר הזה צריכים להבין, זה מאחורי הדלת שלך או שלך. אני לא מאיים, לא מפחיד. זה לא דברים שאנחנו אומרים פה בשביל להפחיד מישהו. אז תראו, הם הכניסו למה שכותבת הילד, השרה הילד, היא אומרת ככה, שמערכת החינוך המצב מקביל. אז קודם כל, לא היה פה מעולם חינוך. בוא נתחיל מהסוף. החינוך הוא לצייתנות. כשאתה שולח ילד או ילדה לבית ספר, זה חינוך לצייתנות לעבוד את המערכת. כי ברגע ששלחת ילד והגבלת אותו לאורך כל החיים שהוא חי, וההגבלה הזאת היא שהיא לא נתת לו עצמאות חשיבתית, והילד הזה עכשיו אתה בא בטענות, למה שלחת אותו לשם?
כי זה נוח. אנחנו נמצאים עדיין בפרשת נוח. כי כל הנוח הזה, כל הנוחיות הזאת, מה סבבה לך? אתה שם את הילד, ויש לך מישהו שהוא כביכול שומר עליו לשש או שמונה שעות, או עשר שעות. כשהוא במעון, כשהוא גדל, ואתה חושב שאתה חסך את הכסף בזה שלא היית צריך אתה ללמד אותו, לגדל אותו, כי המערכת שילמה לך, היא גנבה לך וחטפה לך את הילדים. כל מי ששם את הילדים של היום במערכות האלה, איבד את הילדים שלו. אני נשמע קיצוני, אני נשמע שכאילו, אבל זה לא קיצוני, זה לקחת ולפרוט כמו בדוק, להרים מקל אחרי מקל ולהבין מהי מערכת החינוך. יש לך היום שר, קוראים לו קיש, מתחת הכביש. לך תבדוק מי זה האיש הזה, מה מערכות חינוך שהוא רוצה. אם היום במערכת חינוך, קודם נחזור רגע למה שדיברנו קודם על הצבא, קיבלת צו גיוס, שואלים אותך באחד מכותרות השאלות הראשונות של צו גיוס, אומרים לך, תגיד, אתה החלטת, אתה רוצה להיות בן או בת. אז אם אתה רוצה להיות בת, הצבא נותן לך עזרה. אנחנו נוריד לך את כל העסק, נעשה לך זה של בת או בת, אני הפכת לבן, ואתה תהיה חייל שהוא חיילת. זה אמיתי, אל תחשבו שזה צחוק. זה אמיתי, ויש כאלה מפגרים שחותמים. רוצים להיות בת, רוצים להיות בן. עכשיו, כשלוקחים חיילת, התורת ישראל אומרת שלאישה אסור לא רק לגייס אותה, אלא בכלל, מי חשב בחז"ל שהכל יהיה כזה מטורלל? אתה רואה פה חיילות עם רובים או תצפיתניות, מה עשו להם? או כל אלה. חיילת אצל האויב, זה אין דבר כזה, זה רק בישראל קיים. זאת אומרת, או בדמיון החולני של האם ריקה, שבעצם משפיע פה על כל הצבא. אתם יודעים שתקציב המדינה שלנו עומד, יש לנו במנידה הזאת, יש לך 9 מיליון איש, שהמחזור הכללי שם זה עומד על זה 440 מיליארד דולר או שקל, אני לא זוכר. וכל העבדות הזאת להם ריקה, זה 10 מיליארד שקל או דולר שהם נותנים לך. אתה צריך בביתת וולה להעיף אותם מהחיים שלך. אבל הם שולטים פה בכל מקום, האם ריקה הזאת. כל מקום. עכשיו, האם ריקה זה רק תחפושת לקלומיניקקים, שלהם יש מוח מעוות, כל ההררי האלה, כל השואבים האלה, כל הרוטשי הילדים האלה, כל היצורים האלה שנמצאים, אלו בעצם שאחראים גם למערכת החינוך. הם מחליטים מה יהיה החינוך שאתה אומר חינוך. עכשיו, אז כשבאו החיסולים, מה קודם לדבר על החיסולים, כי זה לא חיסולים, אין דבר כזה, הבורא, עולם לא צריך עוזרים, כמו שהוא לוקח ציפור בקן ציפור, או חתול, או מיני עכבר שגודל בתוך פחי השפעה. הם לא מקבלים חיסולים, והם גדלים, נהיים נשר ענק, נהיים סוסים, בלי חיסולים. אז למה האדם צריך חיסול מפני מה? הרי כל ההמצאה של החרטת חיסול היא להרוג אותך באיטיות, שליטה. והחיסולים של היום סופר משוכללים לשליטה. רק אתה לא רוצה להבין את זה. כל חיסול, לא משנה, תקרא לו טטנוס, פטנוס, חיסול משולשת, מרובה, תינוקות. עכשיו, אנחנו אמרנו, יש לנו חובה לפרסם, לפרסמים, אבל מה אתם עושים עם זה? מה אנשים, דיברתי עם בחור, שבוע בת שמן נולדה לו בפגיעה, תינוק או תינוקת, ואשתו שלא מאמינה, הוא מבחינתה, הזיה, כי כל מי שאומר אמת היום הוא הזיה. אז אשתו אומרת לו, תשמע, אני לא מסכימה להתנהלות שלך בבית המחלות, ששם שמנו את התינוקת בפגיעה, כי הוא ביקש שלא יעשו לה זריקות ולא יעשו לה זה, ואשתו אומרת, למה שלא יעשו לה? היא צריכה להתחסל. אז גם בין בעל ואישה יש את הקטע הזה, אבל זה שהיא לא יודעת, או שהיא, לא רק שהיא לא יודעת, היא אנטי, תחשבו מה זה עושה לבני אדם. כל הנושא של מה שאנחנו עוברים היום מסביבנו, של גיוס חיילות, של הסרטים המצוירים של דיסני, כל אלה באו
ותסתכלו היום, תסתכלו על הנכדים שלכם, על הילדים שלכם, על הנינים שלכם, אם יש פה כאלה שיש להם נינים. תסתכלו רגע בכל המגזרים כמעט, מיוחד במגזרים שיש להם טלפונים וטלוויזיה בבית. האם הילד מפותח? האם הילד אתה יכול לנהל איתו שיחה מלבד שיחות על כדורגל או על דברים שלבן אדם חכם אין את היכולת? אתם יודעים שאדם חכם, למשל, נותנים לו שכר, למשל, נגיד יש תלמיד חכם, והוא צריך, כשיש לו ילד קטן, אז יש לו זמן שהוא משתתה. למה הוא משתתה? כי עם ילד אתה חייב לחדת לדרגה שלו בשביל לדבר איתו כמעט. אז אתה חייב לעשות הוויות, פרצופים, לשחק איתו וכאלה. אז הזמן שנקרא לתלמיד חכם, שהוא משתתה, הוא מקבל איזה שכר. כי זה עולה לו מחיר להשתתות מול ילד. עכשיו, אם אנחנו מבינים שכל מה שקורה סביבנו וקורה לנו, זה דבר שבא בעצם לפרוס, במיוחד בשנה הזאת, בשנים כי תראו, מי שלא רוצה לראות, יש דבר שנקרא גאולה. הגאולה היא לא איזה משהו שהוא העולם מתהפך בדקה. כי הגאולה היא קודם כל דבר פרטי ואישי של כל אחד. כי אתה בשביל להיגאל, או את בשביל להיגאל, אתה קודם כל צריך להבין את החיים. אתה צריך להיכנס לתוך עצמך ולהבין איפה האמת ואיפה השקר. ברגע שהפרדת בין האמת והשקר, אז אתה כבר יודע, רגע, זה שקר, אני עכשיו מתרחק ממנו, זאת האמת, אני נצמד אליה. כמה שעובר יותר הזמן, אז אתה, כשאתה יודע להפריד בין האמת והשקר, אתה יודע לעצמך, כי קודם כל אמרנו, הגאולה היא פרטית. אם אתה מבין שגאולה פרטית באה מתוך זה שאתה מבין את עצמך, נכנס לתוך עצמך ומכיר את עצמך, אז אתה קודם כל מתחיל להיגאל. אנשים לא רוצים להכיר את עצמם, הם לא רוצים. אתה צריך פשוט להגיד לו, תשמע, תעשה איזה היכרות אישית עם עצמך, נעים מאוד. אני שמואל, אני חיים, אני דוד, אני רוני. תכיר את עצמך פנוכו, כנס פנימה לעצמך, כי זה ראשית הגאולה, גאולה פרטית ואישית. כשאתה הבנת את האמת והשקר, עכשיו תעלה לשלב הבא שזה גאולה של כולם. הגאולה של כולם מתחילה מאלה שגם הם מבינים ומכירים את עצמם ומכירים שהם כבר יודעים, למדו את השקר. עכשיו, כשאנחנו, אני אומר אנחנו, בקולקטיב, בצורה של אחדות, לפחות לצורך המשוואה הבסיסית שבה אנחנו רוצים לקחת על עצמנו איזושהי פעולת עשייה שהיא מתחילה בדרך כלל בזה שאתה או את אומרת, אני חייב לעשות משהו בשביל לשנות את המציאות הקיימת. והעשייה הזאת של לעשות משהו זו כבר החלטה שהיא ניצוץ ראשון של גאולה. כי אתה חייב לקחת על עצמך, את חייבת לקחת על עצמך. כי אתה לא יכול לתת לעסק הזה לעבור לידך כשאתה או את חכמים, ואתה רואה את כל מה שקורה. זאת אומרת, אתה לא יכול לבטל את זה. הדברים האלה שאנחנו היום חווים היום, אני אתן לכם סתם דוגמה. הרי חז"ל, הקדושים, כתבו איך תראה הגאולה, אבל הם לא רצו להיות פה. אמרו, תקופה כזאת, אין סיכוי שנהיה. עכשיו, הם ראו, אבל באותה רוח עתידית שהם ראו איך תראה התקופה הזאת. אז מה הם עשו? הם גם הביאו סימנים שהורידו לכוח הקדושה שלהם לראות את העתיד. מה הם אומרים לך שיהיה בעתיד? אומר לך, תשמע, אתה רואה את זה בעיניים, מי שלא רואה את זה, אז הוא פשוט מתעלם מהכל. הוא אומר לך בפירוש, הוא אומר לך, תראה, קודם כל החוצפה תסגה. תסתכל היום סביבך, החוצפה באמת עברה כל גבול, בין של ילדים להורים, כתוב ממש בין אימא לבת, בין אבא לבן, או כל מה שקורה היום. אבל אני הולך משהו יותר גדול שכולם רואים אותו ממש. כתוב שהגליל יחרב. והגליל נחרב, רוב הגליל היום מפונה מאנשיו ונשרף לשריפות. וכשכתוב שהגליל יחרב, כתוב, ואנשים יסובבו עיר. זאת
רוצים לראות את זה בפועל, קוראים להם מפונים. הם מקבלים תקציב, הם לא יודעים לאן ללכת. לקחו להם את העסק, לקחו להם את הבית, לקחו להם את החווה, לקחו להם את המושב, והם מסובבים עיר. הם יושבים בבתי מלונות, מגעצים להם את החולצה ונותנים להם ארוחת בוקר בצהריים, הממשל. אבל הם מסובבים עיר. מי שלא רואה את זה, זה חלק מהנבואה המפורשת של גאולה. זאת אומרת עכשיו, וגם אומר לך, שגם בא נשיא איראן, פרס, ובא והופך את העולם, והוא מתחיל, וזה, אתה רואה גם כן שהאיומים האלה נמצאים, ואתה רואה את צפון קוריאה, ואתה רואה את כל אלה. וזה עניין שהכל רועש וגועש, ואנחנו רק בהתחלה, לא הגענו לשיא. הרי הם אומרים לך שהחודש הזה, של החודש ה-11 שלהם, שהוא בעצם החודש שבו הם יעשו את ההחלטות שלהם, ובין חלק מההחלטות שלהם, יש להם כיוון על עד סוף השנה הזאת של 24, לפתח איזושהי מגפה נוספת, שהיא בעצם תעקוף את החוקים שהם כתבו כאן בשביל להכניס לאנשים זריקות בכוח. לא תוכנית, אני חס וחלילה שלא תהיה, אבל זה מה שהם מתכננים. עכשיו, מה היה, את הפיילוט הראשון הם עשו באחרת המגפה הראשונה, אבל עכשיו הם יעשו את זה בצורה שונה. עכשיו יוכלו לראות בעיניים, כי למה? הם בתוך המים, בתוך המזון, בתוך העופות, הרי אחד הדברים שאנחנו אוכלים פה זה עופות. אין בשניצלים, אין ברבע עוף, לא משנה איפה שאתה הולך, יש עוף. העוף, היום אם אתה נכנס ללול, לולים ענקיים, אתה רואה, בצמוד ללול, יש מחסני ענק בגודל של הלול. וכתוב שיש את הסמל הזה של הנחש ושל הגולגולת, שזה אזהרה של רעל ומוות. אז תדעו לכם שכל התרנגולות והתרנגולים, והייתי ממליץ לכולם להמעיט בלאכול אותם, אם אפשר לא לאכול בכלל, מיוחד בתקופה הזאת, למרות שזאת גזרה שקשה לעמוד בה, הייתי ממליץ לכולם להימנע בכלל בתקופה הזאת מבשר כמעט בכלל. ולמה? אם אנחנו קוראים רגע את העתיד, שהם מראים לנו מה הם הולכים לעשות, הוא מראה לך שהוא הולך לעשות מגפה, שלא מגפה אלא סוג של מחלה כמו הבעבועות. זאת אומרת שבעצם כשאתה דרך העוף שאתה תאכל, שהם מזריקים לו בצורה לגיטימית את משרדי המחלות, את הנגיף הזה שכשאתה אוכל אותו, הנה היום פרסמו בצ'יפס, שהצ'יפס יכול להביא להפלות ולמחלות. זאת אומרת, אם אתה מבין שהצ'יפס הפשוט מורעל בעברית, אז המים שבלעם הזגג השתלט עליהם, המים בישראל שנקראים מקורות, היום הם בבעלותו של בלעם, שהוא בעצם מחליט איזה כמות חומר רע לשים לך במים. הוא קורא לזה פלואור, בעברית זה תפיל את האור של הבורא, תפלו אור. אבל ברעיון הוא, אתה צריך להתמודד עם זה, אסור לך לנגוע במים במרז, וגם אסור לך להתקלח עם מים חמים, כי בתוך הפלואורים האלה, כוח הרעלים שמכניסים בתוך המים, אתה יכול לתפוס מחלות כאלה. עכשיו, אם אתה אוכל עוף שמזריקים לו כל יומיים, קוראים לזה אנטיביוטיקה, שזה אנטי חיים, ביו, זה חיים אנטי, זה נגד החיים, אז זה נגד החיים שלך. למה עוף מסכן לא גודל בטבע כמו שגדל לפני 100 שנה ו-70 שנה? ולמה הוא יגיד לך, זה תעשייתי, והכל נהיה אינסטנט, אז תחזירו אותנו למקום שזה לא היה אינסטנט. אנחנו לא רוצים עוף כזה שגם כשאתה אוכל אותו, בגלל האיסורים שהוא עבר בימי חייו הקצרים ובכל מה שהזריקו לו, אתה עכשיו תצטרך לשלם על זה מחיר, כי אתה אכלת דבר שהוא בכלל סובל ואסור. הרי כל השחיטה היהודית שאסור, זה נקרא צער בעלי חיים, אסור לחיה לסבול, ובטח כשאתה הולך לאכול אותה, היא נועדה שיאכלו אותה, אבל לא בסבל. אתם יודעים, היום לוקחים שור או זכר, מישהו, מנתקים אותו מאימא שלו, שזה סבל עצום לא ולאימא שלו, שזה צער גדול לחיה, שמים אותו במקום סגור. למה? שהוא לא ירוץ במראה, כי אם הוא ירוץ במראה, יהיו לו שרירים, והם רוצים שהבשר יהיה רך,
אז הם קולעים את החיה הזאת במהלך כל השנים שהיא חיה באותה בהמה, ומוכרים לך את זה באוף, כאילו בבשר משובח. זה צער בעלי חיים, זה התעללות בבעלי חיים, וזה צריך לחשוב טוב טוב לפני מה שמכניסים לפה. אבל העזרה הגדולה שלי פה לכולם, אני חייב להזהיר שתדעו להיזהר מהעופות, מביצים, כי כל מה שהם הולכים להכניס כרגע, בחודש הזה, החודשיים הקרובים, לייצר מגפה שהיא דומה מדמה באבועות, מאוד פצעים אדומים כאלה, שיראו את זה בעיניים, ואז אי אפשר יהיה להתעלם, כמו שאמרו על החרטרונה, שלא רואים אפילו את החיידק השקרי שהם המציאו. אבל כאן, שנראו אנשים פתאום מתמלאים בפצעים, אז שזה גם חלק מאותה תוצאה של תוכנית של חיסול אוכלוסייה בצורה מבוקרת. אז טוב, אני פה באיזשהו מקום, מה השעה כבר? עשיתי שידור, אני אשתדל לעשות בערב, יש לי יותר קושי. למה? כי אין תאורה. אני צריך להשיג תאורה ולראות איך לעשות פה את השידור, שאני יכול להמשיך לעשות את השידור מהטלפון בצורה רגילה. אבל מי שנכנס עכשיו לקראת סוף השיעור, שידור שיחזיר אחורה, יש פה דברים שחייבים לדעת, אני בלי נדר אשתדל בעזרת השם שנעשה בערב שידור נוסף. אני אעדכן הפעם. פה העליתי את זה כי זה היה צורך שעה. מאחל לכולם, לכולכם, בעזרת השם, שיהיה לכם רק בשורות טובות, תהיו קשובים וחכמים לכל מה שנעשה. במיוחד התאריכים האלה שמדברים עליהם, של הימים הקרובים, הם רוצים לנצל את אותו זמן של בחירות בארצות הברית, להגיד, הרי הכל מתואם, אין באמת איראן, אז כולם אותו גוף. רק להיכנס לפרלמנט של איראן ולראות את הפירמידה הענקית, מבינים למי הוא שייך. זאת אומרת, הכל מתואם, הכל פה ידוע מראש, זה רק להפחיד ולהלחיץ את האנשים. בעזרת השם אנחנו בוטחים בו, ואנחנו יודעים שבעזרת השם מי שהולך איתו עד הסוף, מחזיק בו במיוחד בעת הזו עם כל הייאוש וכל הצרות שקורות, אז אנחנו בעזרת השם נהיה מוגנים. קחו את הכל בלי הפחדות, בלי לחצים, שתהיה מלחמה, לא תהיה, זה לא מעניין. אנחנו צמודים אליו. השם יברך את כולכם, ואני אשתדל עוד פעם, לקראת הערב, לעשות שוב שידור, אם ירצה השם, והכל בלי נדר. טוב, אז בעזרת השם שיהיה טוב לכולם ושמחה לכולם, כל טוב.